נתחיל מההזמנה הראשונה שלנו על הבוקר ל-40 סועדים. אז ככה, יש לנו סלק, יש לנו גזר עם שמיר ובוטנים, יש לנו סלט מיונז עם אפונה, בטטות וגזר, סלט פלפלים, סלט חציל פיקנטי, מיונז שום, אבוקדו, סלט ביצים, חציל קלוי על האש, תירס ומיונז עם שמיר, סלט חמוציות, סלט קולסלו, סלט בישבש, עגבניות חריף. וזה לא הכל, יש לנו עוד, בואי תראה. יש את החומוס שאנחנו טוחנים במקום, סלט ירקות ישראלי, כרוב לבן, פטרוזיליה, סלט טורקי, חמוצים, חריף ירוק, בצל עם סומק, חציל במיונז, סלסה, ויש לנו גם את התוספות החמות שלנו. יש תפוח אדמה אפוי, יש פירה, רוטב שועית עם תפוח אדמה, מג'דרה, אורז לבן. יש לנו כאן את הקבב שלנו שנטחן ונקצת כל יום עם המתכון הסודי של שיפודי חן. יש לנו פרגיות טריות שמגיעות מהמפעל ונחתכות אצלנו על ידי הקצב שלנו. יש חזה עוף לבריאים מבינינו, וכל זה מחכה לכם בשיפודי חן, סניף פתח תקווה, רחוב מוטה גור 7, מחכים לכם.